מדיטציה, קשב לגוף. שבו על כיסא והתייחסו לגוף כפי שהוא. תביטו על כפות הרגליים שלכם. האם הן מונחות על הרצפה? האם אתם יושבים בסיכול רגליים? התבוננו. הרגישו את המגע של כפות הרגליים על הרצפה. הניעו קלות את אצבעות כפות הרגליים. שימו לב לכל שינוי בתחושה. האם אתם חשים זרמים קלים, נעימים, בגוף? בעצם זה שהעברתם את הקשב לכפות הרגליים? העבירו את המבט הפנימי מכפות הרגליים אל השוקיים, השרירים. אם יש מתח שמשתחרר מהגוף, הניחו לו להשתחרר. העבירו את הקשב אל הברכיים. שימו לב לתחושות עדינות באזור הברכיים. הקשיבו לתנועות האנרגטיות שנמצאות במרכז הברכיים שלכם. תנו לעצמכם לגלות את התחושות, החוויות הפנימיות שנמצאות בתוך הגוף שלכם. תחושות עדינות שאנחנו לא מתייחסים אליהם ביומיום, נוטים לערוך אותם הצידה. הרבה מהמתחים בגוף נגרמים בגלל שאיננו נותנים זמן להקשיב לגוף עצמו. עברו מהברכיים אל הירכיים. הקשיבו לזרמי האנרגיה. עקבו אחרי זרמי האנרגיה שעולה מהרגליים לכל הגוף. זרמים עדינים של חשמל. זו מערכת העצבים שמגיבה להתייחסות הערה והמודעת שלכם אל הגוף. העבירו את המבט הפנימי לאגן. תשהו, תרגישו את תנועתיות האגן, את המשקל שלו, ונשמו לשם. באגן יש מרכז אנרגיה עוצמתי, מקור החיים, היסוד. אם יש שם מתחים, כאבים, הניחו להם להיות כפי שהם, ונשמו עמוק למרכז האגן. הביטו אל עצם הזנב. הרגישו את המגע של האגן על הכיסא. הניעו אותו קלות. ותנו לתנועה הזאת לעורר אתכם. המשיכו לעקוב אחרי ההדהוד האנרגטי של העמקת תשומת הלב לגוף עצמו. מערכת העצבים שבגוף מגיבה ואוהבת התייחסות. היא מתעוררת לכוח ההתייחסות המודע שאתם מעניקים לגוף עצמו. זה הכוח האלכימי של התודעה, שבעצם ההתייחסות שלה, הקשב, היא מאירה ויוצרת חיים. כמו אבן שנוגעת באגם, יוצרת אדוות, גלים. אלו האדוות האנרגטיות שעוברות בכל הגוף. המשיכו להקשיב לגוף, ועברו אל חלל הבטן. שימו לב לשרירים העוטפים את הבטן ואת הגב. הזדקפו מעט. התייחסו לאיברים הפנימיים שבתוך חלל הבטן. שימו לב לעמוד השדרה. עשו זאת ללא מאמץ. קשב לגוף. תהנו מזה.
נשמו עמוק. העבירו את תשומת הלב לעמוד השדרה כולו, לשרירי הגב, לגב התחתון. אם יש משהו מוחזק, כאב, תנו לעוצמת התודעה, לכוח המרפא של ההתייחסות התודעתית, לשחרר כל מתח. עברו לגב העליון, לאזור הכתפיים, חגורת הכתפיים. הניעו אותה קלות. תנו לאנרגיה שזורמת בכל הגוף להדהד, לעורר. הקשיבו לבית החזה, לריאות. מילאו אוויר ושחררו אותו לאט. מילאו את הריאות שוב באוויר, החזיקו את האוויר כשניות ספורות, ושחררו לאט דרך הפה. עברו לגרון, הרגישו את פעימות הגרון, את הוושט, האוויר שעולה ויורד. תנו לאנרגיה לזרום באופן חופשי, לשחרר כל מכאוב, כל מתח ולחץ, כל קיבוץ ומבוכה. העבירו את תשומת הלב שלכם למרכז הגוף, אל הלב. הקשיבו לפעימות הלב והניחו את כף היד בלב. הורידו את כף היד, יישארו בקשב נוכח ופשוט. תנו להשפעה של תשומת הלב להדהד, להתרחב, לשקט, להדהד ולהתגבר, להשפיע אדוות של רכות על כל הגוף. עברו לצוואר, לעורף, ללסתות. הרגישו את כל הגוף כמכלול אחד שקשוב איתכם, למוקד את תשומת הלב שלכם לכל רגע נתון. ברגע זה אתם מתבוננים על הלסתות, על העורף, ומשחררים כל תפיסות, כל מתח. נשמו עמוק. עברו לאף, תנו לאוויר להיכנס ולצאת מהן הנחיריים. האזורים החסומים נפתחים, תשומת הלב שלכם פותחת כל חסימה, כל סגירות, כל תפיסות. האוויר יוצא ונכנס בחופשיות מן הנחיריים, דרך האף, תעלות האף, הסינוסים, לכל הפנים, יורד לגרון, ממלא את הריאות. ההתייחסות והקשב אל הגוף מעוררת את מערכת העצבים, מהדהדת את האנרגיה של החיים, הצ'י. עברו למוח. התייחסו לכל חלקי המוח. המצח, הקודקוד, החלק האחורי, הצד הימני והצד השמאלי. תנו להשראה של הקשב הפשוט לתנועות הגוף הפנימי להדהד, לשחרר כל תפיסות, מתח ולחץ. הקשיבו להשראה
האם משהו משתחרר? האם אתם מרגישים ערים יותר, חיים יותר? תמשיכו להקשיב בשקט לעברי הגוף, לדגדוג החשמל בתוכו. התייחסו לאיברים הפנימיים. נשמו עמוק והיו בשקט ובקשב הנוכח כעוד דקות ספורות.
צאו מהמדיטציה, התמתחו קלות, נערו את הגוף בעדינות. קומו מהכיסא והביטו על הסביבה המיידית שלכם. יישארו כך פשוטים, נוכחים, ערים, ללא מאמץ. תנו לאנרגיה של הקשב להדהד בגוף, ללוות אתכם לאורך כל היום.